כן, כל יום הוא טירוף מחדש מבחינתי. הדברים הקטנים האלה, זה בשבילי עולם ומלואו. ובמיוחד שאני זוכה להניח תפילין בבוקר, שאני קם, יוצא למרפסת, זה... בשבילי זה הדבר הכי מרגש. ממש אתה ככה מרגיש את זה בכל דבר, כן. את ההודעה הזאת, זה מרגש מאוד. זה מרגש מאוד. יש לך היסטוריה עם שובו. כן, ובית ספר אמא שלי אומנם בא מבית דתי, אבל אבא שלי לא. והגענו בעצם לבית ספר שובו, ולימדו אותי המון על הדעת. מכיתה א' בעצם עד כיתה ו' אני למדתי בשובו, והמורים היו כמו אמא ואבא שלי. מעטפת אני חושב שבית ספר יסודי רגיל לא נותנים דבר כזה. כן. זה לא בית ספר שהוא דתי מדי, שהוא מקשה על בן אדם. הוא להפך, הוא עוטף אותך, נותן לך אהבה בצורה הנכונה ומעודד אותך להתחבר ליהדות ולאמונה ולתפילה, ואני חושב שזה משהו מיוחד. איך היית מתפלל? בעל פה או שהיה משהו? לא, בעל פה. דברים שזכרת? מה שזכרתי, כן. וואו. אז זה בעצם מהתפילות מהיסודי שזכרת בעל פה. כן. זה דבר מדהים, ונתן לך כוח. ממש כלים להתמודדות עם אירוע כזה קשה. כמעט את כל החגים והשבתות אנחנו שמרנו וניסינו לעשות כל מה שאפשר. מאיפה למדתי אותם? מהבית ספר בסופו של דבר. אז אתה עם הרקע שלמדת מבית ספר, משובו, אני ממש הרגשתי שבורא עולם היה איתי שמה. ממש הרגשת שהוא היה איתך ממש הרגשתי שם? שהוא היה איתי שמה, והוא הציל אותי לא פעם ולא פעמיים ממוות ודאי. בעצם מה, הייתם עוד אנשים? היו עוד איתכם שידעו או שאתה היית היחיד? לא, היו עוד כמה, אבל היו כאלה שלא ידעו גם כלום, ולימדנו אותם, והרבה לימדתי את מה שלמדתי בבית ספר. ואחרי זה כשעברתי בעצם לבית ספר חילוני, אתה יודע, אז כל מה שלימדו אותך בתיכון, שאתה עושה בעצם בגרות, אני כבר למדתי את זה ביסודי, כאילו זה... ואני ראיתי את הלימוד תורה, שבבית ספר בשובו, אתה יודע, אתה לומד, וזה באמת מעניין אותך, וכשאתה מגיע לחטיבה, לתיכון, לא יודעים באמת ללמד כמו שצריך. אפילו הגעתי למצב שאני רב עם המורה שלי לתנ"ך, ואומר לו, כאילו, זה לא נכון, זה לא מה שלמדתי. אתה מבין, כאילו, זה...